תודה רבה לך שעזרת לנו בלימודים הקשיים בעזרת אופטימיות שלך, צחוקים, בדיחות וחוש גומר שלך. אני שמחה שלמדתי באולפן. אני למדתי הרבה. תודה רבה לאסתי. אני מזעתי חברים טובים. תודה רבה. מי בלי? נעים מאוד לראות אותך. תודה רבה, אסתי. גשם מתחתיו. גשם, איזה כיף! גשם, איזה כיף! ליקנו מאיר חדש! ליקנו מאיר חדש! והיום אותו ילבש! והיום אותו ילבש! כמה דבר! תודה לקאטי! קאטי, את עושה שאני עושה את זה! על האש המבורר אני רוצה תודה לאסתי על מה שמה שהורים שלנו לא היו משעממים. אסתי, שלום. זה סלוח הלימודים שלנו. והיום חגי הזמן להיפרד. אבל לא להיפרד זה מזה, אבל להיפגש בחיים ארוכים וארוכים. אני רוצה להודות לך שהורים מעניינים וקריאטיביים. שמחתי ללמוד איתך עברית. למד אותי על החיים שבישראל, התרבות על חבר. מאחלת הרבה בריאות לך ולמשפחתך. אסתי, את מוצאת חן בעיניי. תודה רבה. אסתי, אני רוצה לאחל בהצלחה על תמיד. תודה רבה, כי אני יכול, אמר אלו מילים. אסתי, אני רוצה להודות לך על התקופה הנפלאה ועל כל מה שעשית בשבילי ובשביל הכיתה. שנתת לנו לא רק עברית, אבל גם על המלוקס. כאשר אתה רוצה לומר תודה באין מילים, אתה רק צריך ללכת מעבר בכללים, כי אסתי חיבורה מיוחדת. אלף נשיקות למור הטובה, אלף נשיקות לאסתי חיום. אלפי מילים, הכרה טובה, היפה עליזה מורה טובה. שיר ילדים. יואו! המעשים הטובים, יאולפן אבא חושי. כן. אורה אסתי יקרה, אני רוצה להדות לך על ההורה וסבלנות שלך, כי אני יודע שאת צריכה להיות סבלנית מאוד. למשל, אנה ביקשה ממני לומר שני משפטים, ועכשיו גם אני לא יכול לסיים את הנאום במשפט חמישי.
גם רוצה להודות לך על העבודה שלך ועל הסבלנות. אבל אנחנו אסירים תודה על יחס הנדיב שלך עלינו ועל חברה של שמחה בזמן ללימודים שלנו. תודה רבה. אתם כבר אישה יפה, בת טובה, אמא דואגת, אישה מאושרת, מכירה שיר לכל מילה, תמיד במצב רוח טוב, היא אוכלת שוקולד, היא חמרה הכי טובה באולפן בחושי. אסתי, היה לנו מזל שהייתה חמורה שלנו. בלב שלי תמיד יהיה מקום חם בשבילך. תודה על הכל, אסתי. מישקה, ומישקה, עד בה. מישקה ומישפקה, אז...